שמי שרה בנינגה, אני דוקטורנטית, אני ציירת, אני אקטיביסטית, אני פעילה בערך 4 שנים, משתתפת בהפגנות לא אלימות בירושלים ובסביבה שלה. אני נתקלתי באלימות בעיקר משוטרים, בין אם זה שוטרים כחולים או שוטרי מג"ב, וקצת מחיילים גם בהפגנות הלא אלימות שבהם אני השתתפתי. אני גם רוצה לציין שאני באה מעמדה פריבילגית שמאפשרת לי לקחת את ההחלטה להשתתף בהפגנות האלה, ואני לא נתקלת באלימות שהיא כפויה עליי. אני נעצרתי 2 או 3 בשייח' ג'ראח, ואני יכולה לספר על מקרה אחד שאני ממש זוכרת, שאנחנו נעצרנו והורחקנו, ובערעור של הפעילים אנחנו ביטלנו את ההרחקה הזאת משייח' ג'ראח, וביום שישי אחרי הגענו להפגנה בגן וחיכו שם סמויים או בלשים של המשטרה, והם התחילו לקפוץ אחד אחד על הפעילים והפעילות שהם זיהו לפי הפנים. למרות שהם היו אמורים כמובן לדעת שההרחקה בוטלה, ואני זוכרת ששניים או שלושה בלשים כאלה או סמויים, אני לא יודעת בדיוק מה הם היו, הם תפסו אותי ואחזו אותי מכל הגפיים, כלומר מהרגליים, מהידיים, ואני כבר הייתי במצב שעל הרצפה והם מנסים לגרור אותי, ותוך כדי כך היו שם הרבה אנשים, כולל אמא שלי, שמנסים להסביר להם שההרחקה בוטלה ואין שום סיבה לאלימות הזאת ועוד פעם לכל המאומה הזאת, ואני פשוט זוכרת שאני על הרצפה באמצע המאומה והם מושכים, אני גם מנסה לדאוג שהבגדים שלי לא יעופו מעליי כי הם מושכים בכל הגפיים ולא זזים יותר מדי לשום מקום. עוד הפגנה שזכורה לי מאוד זה הפגנה בראס אל עמוד, שכחלק ממעשה של אי ציות אזרחי, אנחנו ישבנו פעילים באזור שלא הפריע לתנועה, ואז מה שהשוטרים בדרך כלל עושים זה הם פשוט נכנסים בפעילים, בהתחלה מנסים לרופף ידיים, אם מחזיקים ידיים או דברים כאלה, אבל מהר מאוד זה גולש לביתות, והם כנראה יודעים או מאומנים לבעוט, כי הרבה פעמים קשה מאוד לתפוס את הביתות האלה במצלמה, כלומר זה, יש להם איזה טקטיקה כזאת שהם מכניסים דחיפות, ובהפגנה הזאת גם השתמשו בטייזרים חשמליים, חשמלו את אחי הגדול, שהוא היה על הרצפה, על המדרכה, ממש לא מפריע ולא קשור לשום דבר, והשוטר הגיע אליו ופשוט חיבר לו טייזר לברך וחשמל אותו. הם הגיעו פעם אחת עם יחידה מיוחדת שאני חושבת שקוראים לה קרקל, אבל אני לא בטוחה. זה גברים מאוד גדולים שמגיעים עם מסכות שחורות, כלומר שמכסות את כל הפנים, ואפשר למצוא הרבה צילומים של זה באינטרנט. האימון שלהם במכות הוא מאוד נראה לעין, כי מה שהם עושים זה הם סוגרים נניח 4 שוטרים, וזה גברים מאוד מאוד גדולים ורחבים, הם סוגרים על מישהו ואז מאחורה החמישי מכניס מכות, אז הם יוצרים כזאת חומה ואי אפשר לראות כל כך את מה שקורה. אני זוכרת אירוע שהייתי מאוד עמומה בהפגנה בשער שכם, שקצין משטרה, אני חושבת ממשטרת שלם, שזה מפקדת משטרה שמטפלת בהרבה מאוד הפגנות במזרח ירושלים, שהוא בן אדם בערך בן 50, כלומר הוא יכל להיות גם אבא שלי מבחינת הגיל, והוא דחף אותי לרצפה, הם פינו את המפגינים, אני הייתי בין המפגינים, פינו אותנו משם, בדחיפות, בסדר, זה אני כבר רגילה, הוא דחף אותי, אני נפלתי על הרצפה, וכשאני על הרצפה עוד לא היה לי רגע לקום, אז הוא נתן לי ביתה ברגל. עכשיו, אני יודעת שזה לא עניין מאוד מאוד גדול, אבל אני עדיין עמומה מזה שבן אדם בגיל כזה, שהוא שוטר, שהוא גם מייצג בכל זאת משהו ציבורי, ההתנהגות שלו היא כזאת. עכשיו, אם זאת ההתנהגות אליי, מה ההתנהגות כלפי פלסטינים שבאמת ההתייחסות אליהם היא פי 1,000 יותר גרועה?